העניין, ברכת האילנות, כדאי להימנע. אם יש כביר למקב בשינו מינו, לברך על זה. שדח סביב בעולמו כאילו ברא בו, זה לא בריאת הקדוש ברוך הוא, זה הרשימה, עברו על הדין. לכן, תחמק מזה. נחפש מקומות שיש שם הרכבת אילנות. אז יהיה יכול לברך בשקט, בלבה. כל זה, בעניין הרכבת אילנות. ברכה על העינות. ברכת העינות על עצים מורכבים. יש עצי עורלה. מה זה עורלה? שלוש שנים ערלים לא יאכל. שלוש שנים אסור ליהנות מהפרי הזה. הפרי הזה אסור. אתה רק כך אמרה. גיטה בואו אל הארץ. ומתחתם כל עץ מאכל, מערלתם עורלתו את פריו. שלוש שנים. יהיה לכם ערלים, לא יאכל. אסור אכילה ואסור הנאה. אסור לבחור אותו לגוי. למה זה אסור בהנאה? אפילו אחי, לאדם שיש לו על זה, עד לא עבר שלוש שנים. נטע עשה פרי, ועד לא עבר שלוש שנים. וראו אותם במי ניסן, יכול לברך עליהם. למה זה לא נעשה נגד הבורא? זה ככה זה בזדח בנחייתו, שלוש שנים הראשונות. זה שהוא עשיר דבר, הוא לא יאכל אותו, הוא מברך הכל, הוא אוכל על זה, אני מברך עליו, נהנות ממנו את האדם, לא כך. אני מברך הכללות הבריאה. אבל רואה את זה, וזה אוכל כל מה שיש לנו. לכן יכול לברך. זה לא אסור. ככה היה לרפענים, ושעים בזהו רפענים, על עיני אשר עורלה מותר. אף פי כן, מה אתה חפש על עורלה? חפש לא דבר שהוא אפשר לאכול אותו בפשיטות, ליהנות בהם בין האדם. הכי טוב. הכי לא חסר. ברוך השם, יש פה הרבה גנות, יש מעצי פרי. כל שנה, אנחנו הכי פה בסוף השכונה, סוף הרחוב, הולכים, איזה מספר זה? 12. 12? משפחת כהן. 12. יש שם כמה אילנות. של רימון, של מה, של מה שווה שמה, רימון, מישמיש, אני יודע כמה פירות, רואים את הפרחים, מברכים עליהם. מה נחפש עורלה, דוברה, מה נחפש עליהם? גדל הפרי כבר, לא מברכים עליהם. רק כשעדיין פרח, ויוצא פרח ויוצא סיס. עדיין פורח בהתחלתו, זה כבר שבא לבוא. אבל כבר שגדל פרי, כותב בספר האשכול, ואברהם בן דוד, חתנו של הרעבד, בעל השגות. כותב שלא יברכו עליו, אחר שגדל הפרי. כך פסק המרן. אפשר לברך ברכת העניינות אפילו בלילה. אם יש חשמל, מאיר טוב, ורואה את הפרחים, רואה אותם, מברך גם בלילה. נגיד, לא זמן גרמה, למה נו? נהג ומה, יום יום בלילה. מי שואל? שואל אם צריך שני עילנות או מספיק עילן אחד. בשביל הדין מספיק עילן אחד, אבל יש לטוב שיהיה שני עילנות. לא יהיה תמע. יחפש שני עילנות, שלושה עילנות. שבת שלפני פסח, קוראים לו שבת הגדול, על שם הנס שנעשה בו. מה, איזה נס נעשה? קדוש ברוך הוא צבא את ישראל, ויעשו לחודש הזה, ויקחו להם איש צלע בית אבות, צלע בית. והם מושכים את הלקחים, קונים את זה, ולכן כל אחד מושך את זה לבית שלו. והם המצרים, מה זה? זאת עבודת מצרים קורא יצון, הם עומדים את הטלה. ופה זה מושך את הטלה, והטלה זה צועק, כה, בה, בה. כן, מה זה? אמרו, אנחנו שוחטים את זה ב-14 בניסן, ונוכל לעשות אותו טלי, כבא בפיה, ונוכל אותו בלת פסח. ויד, היו שני מתחתכים, תעוררו הבכורות.
וככה אלה בטוחים, שכך יהיה. כל מה שאמרנו משה נתקיים. הוא אמר, עומד כל בכור בארץ מצרים. כל הבכורות, עשו הפגנה של בכורות. אנחנו כולנו עד הארמון של פרעו. לא יצא שלחת כבר את היהודים האלה. פרטרו אין, למה לא יהרגו? צבא פרעו, ועושים את הצבא שלו, תח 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 תחיו להרוג. לא בכדורי גומי, כדורי כמו שצריך. וכמה הם? ואלה נמלטו. כל עוד נפשם בר, ברחו משם. ברחו משם, אנחנו שחררו את אבא שלהם, את אבותיהם. מה, למה אתם משאירים אותם? למה אתם לא חושבים עלינו? תפלו על אבותיהם והרגו בהם. שנאמר, למקים ישראל בבחוריהם. כי הוא הלך לזו. בבחורות הרגו את האבות שלהם. על כך, תאספו כל האנשים, קוראים להם על עם ישראל, ורצו לעשות לכבוד בשניהם של ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חנדו אותם בחורות חלואים, קשים ומרים. כל אחד כואב לו הביטי, כואב לו הראש, ולך נמות. אז זה עבר פה, לא יכול לעשות שום דבר. זה הניסים שנעשה ביום השבת הגדול, השתבח שבת הקדוש ברוך הוא. כן? לכן עושים כולתו שבת הגדול. גם כן, הרבנים מלאכים בדרגות שלהם. כל שבת דורשים, שעה, חצי שעה. באותו שבת, יש הרבה הלכות, פסח, צריכים לגמור. קדוש פורחס, כרפס יחס, חולה וכל זה, כל זה צריך לאכול, צריך לברך. כן? מעריכים את אותו שבת הגדול, שגדולה, הדרשה גדולה, והשבת נהיה גדול. כמו שאמרתי, רב שהוא מורה הוראה, שייך באמת יהיה תמיד חכם, שיעסוק יותר בהלכות האלה. לא יסמוך על הזיכרון שלו. זה בסך הכל זיכרון מכזיב. חושב שזה ההלכה שמותר, וזה אולי יסכן דעתי. אבל המסקנה לא כך. צריך לחשוב היטב כל דבר ודבר. על זה שילמוד אותו בשורשו, בחוכמתו. שקול על בית יוסף. כשצעירים, כל חג לפני כן, באחד השבועות האלה, לומדים רק בית יוסף. בית יוסף בשולחן ערוך. כי מי שלא לומד בית יוסף, לומד רק שולחן ערוך, יישאר כולו ספקות. איך יהיה, מי יהיה ככה, מי יהיה ככה? לא כתוב. מי שלומד בית יוסף, הוא יודע שדבר על בריאו, מבין, הטעם כך וכך. לפי זה יוסף, אם היה ככה, זה יהיה ככה. לא ככה. זה כסף ללמוד, צריך ללמוד. כל הדברים האלה, התורה שלנו, כמעט אין לך דבר שיהיה במחלוקת. יש מחלוקת שפוסקים. מערכה ערכת מערכה. אלה עושים, אלה מתירים. צריך להיות חכם, מי חכם. צריך להיות כללי הוראה. לדעת איך יפסוק בהלכה הזאת. יש פה אומרים ככה ויש אומרים ככה. מה לעשות? איך אני אפסוק? יש כללים בהוראה. אם זה דאורייתא, זה דאורייתא לעוראה. אם זה דרבנן, זה דרבנן כולה. ואם זה הרוב, גם אחרי הרוב. וכך זה הדרך. בכל זה צריך חוכמה בתמונה. לשקול בפלס את כל הפסק שלו, שיהיה אמיתי, שיהיה ישר. לא שיאמר, מותר, אסור. זה לא כלום. צריך לדעת את המקורות. מה שאני כותב בספרים שלי, כותב למעלה הלכה. למטה אני מבלבל על כל הדבר כדי למצוא את הנקודה האמיתית בהלכה הזאת. אני לא כותב סתם הלכה למעלה. כל מה שכתבתי למטה זה הכל מה שפועל ידיי. שאני כתבתי במו ידיי, אנשים רעים הוציאו דעת שמה שכתוב למעלה זה אני כתבתי. מה שכתוב למטה המקורות וכל הדברים האלה, זה את אחרים כתבו אותם. שקר וכזב, זה הכל כתבתי הכל במו ידיי. אפילו אות אחת, אין רשות לתקן בלי שישאלו אותי, בלי שיראו לי. אפילו טעות של דפוס. אני צריך לראות, אם צריך לתקן, לתקן. אם לא, לא לתקן. כל מה שעושה, כל מה שאני כותב, כותב זה בכתב ידי. הכל כתוב בכתב ידי. יש לילות, אני יושב עד שעה שתיים בלילה, כדי לברר את ההלכה. סתם לילות, עד שעה שתיים. הלילה, בשבוע הזה, היה לי הלכה מסובכת, ישבתי עד שעה ארבע, כדי לברר אותה.
ישבנו שעות כדי לברר אותה. שלא הולך תקף בן הקהל. מותר, אסור. חושבים, מה? הרב זה יודע, הכל אומר שזה מותר, אומר שזה אסור. לא ככה. יושבים תורחים ומגיעים, ורואים את כל הפוסקים, רואים ראשונים, אחרונים, והמסקנה, מה שהמסקנה. אחרי שלומדים הרבה בעיון, כך צריך להיות. גם כן, והלכות פסח, כל רב שבא, שענים אותו, שאלה בהוראה, צריך לדעת, זה אחריות גדולה. אני אומר, מותר אסור, אסור מותר. כשם שאסור להתיר את האסור, אסור להתיר את המותר. דבר שהוא מותר, אני אומר, דבר שאסור, גם כן אסור. ומה יש? אני מחמיר. מחמיר? זה חמורו יגיד לו, בשעה שחמורות. היום הרב אשכר אומר, אני אומר, כל מי שבא מכן נגד רבותינו, עליו נאמן מקלו יגיד לו, מי שמכן מגיד לו, ומי שמחמיר יותר מדי, אני אומר, חמורו יגיד לו. אז יש לנו תורה, מזכיר לי של הלכה, לא להחמיר, מה שהתורה, אשר הקלת, אחמרתי, אחמרתי, הקלתי. הכל כפי מה שכתוב בתורה, ושמרת על הזאת, יכול אשר הרוח. דבר הזה פרשת השבוע. השבת היה פרשת פרה. פרשת פרה. זאת חוקת התורה. כתוב על זה, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, היית רשאי להעיר אחריה. כל המסור של התורה, לא יודעים את הטעם. הטעם של התורה, אפילו לא יוצאים טעמים. הרמב״ם, הטור, לא יוצאים טעמים. אבל לא זה העקר האמת. רק הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו יודע מה הטעם. אלוהים הביא דרכה, הוא יודע את מקומה. אנחנו לא יודעים. לכן חובה לעשות כל המצוות בגזרת הבורא. גזר עלינו, אנחנו עושים, אנחנו עובדים שלו. הוא עשינו ולא נעמוד, שמר איתו. מה שאומר לנו, אנחנו עושים. שמשה לעסוק כל השאל הרוחה. מה שכתוב בתורה עושים. לא שיב לחפש טעמים, למה פרה אדומה, למה שחורה לא, למה לבנה לא, למה כך, לחפש טעמים. מה שכתוב בתורה זהו זה. יש בגמרא, זה אומר, זה הרמב״ם, יש לו הרמב״ם, כותב, יש מצוות תכניות, יש מיות, יש מצוות צביות. צבועים של הקדוש ברוך הוא. שכליות, אלה דברים שהשכל מחייב אותם. יש מצוות שמעיות. מלא שמענו לא היינו עושים. צבא אותנו עושים. יש שמעיות ויש שכליות. השכליות, בראשי אבות שכליות, כבוד אביהם. זה מכבד את אביו את אמו. הרוע אביך כעניך. מה היית? קטנצ'יק. כשקטן נתן לבין העולם, יכולת ללכת, יכולת לבוא, יכולת לדבר, הוא סבל אותך, לקח אותך, רק פעם יסעוך, ותקובע ברגליך, עד שגדל, ויוצא פרח, ויוצא סיני בן אדם, התחיל לדבר, נהיה אתם מלחכן, ויוצא תורה, כמה צריך להזיק אותו עד אבא שלו, שהוא סבל אותו, שעה גדול בנים, כמה צער יש, עד שהאדם מגדל את הבנים שלו, ילד, כואב לו משהו, צועק, בוכה. אבא שלו צריך להיות נביא, לדעת למה זה בוכה, בשביל מה בוכה. הוא צריך לקחת אותו, אצל רופא, לתרוח לבית חולים, לתרוח לרופא, עד שיגדל, עד שיהיה בן אדם. תכף, נהיה בן אדם, תכף. לא ככה. קודם, היה הבן נולד, תכף הולך על רגליו. לפני דור המבול. לידר המבול היה אחרת, עכשיו אחרת. מה היה אז? כמו שכתוב במדרש, אישה אחת, בעלה לא היה בבית, הלך, נסע לאיזה מקום, והגיע את המנה ללדת. ילדה, והייתה בדבדה בבית. הילד נולד, אמרה לו, לך תכנס לחדר השני, תבין את המספריים שיחתוך לך את הטבור. והוא כבר, הוא מבין,
אבל הוא יודע, הוא יכול ללכת לחדר השני, להביא את המספריים. כן. אחר כך הלך לחדר השני, יש שם משין. מה שיש, חילטרות, תעשה את הקטש לו, להבח מו. הוא יושב למחבוש שערה. זה מכה, ודחי ודחי. בסוף קרא את הניגול. סבא שזה חצי לילה. אמר לו שאל לילד, לך תגיד לי מה שלך, תשבח אותה, שיש לך זכות, שיש לך מזל, שאתה בחיים, שאתה ניגול קרא. אם לא הייתי עושה אותך שתי חתיכות. אמר לו, לך אתה, ותתפאר אצל אמא שלך, שאמא שלי עדיין לא הספיק להחתוך לי את הטבור. אם אתה חותך לי את הטבור, הייתי עושה ארבע חתיכות. ושני לא פחדים. מה היו? יום, ילד, מסכים, נולד, ככה, חסר עונים, עד שגדל, עד שעשר. לכן צוות התורה, כבד את אביך ואת אמך. אפילו אבא לא טוב, אפילו אבא רע, חייב לכבד אותו. כך כותב הרמב״ם, אפילו אבא רשע, חייב לכבדו ולהירם ממנו. אתה דרך ארץ. הוא יכול לעזוב את דרכו. אבא שלו לא הולך בחיי התורה, לא שומע את תורה מצוות. הוא ילך, ישמור ועשה הכל כהלכה. אבל כשאצל אבא שלו, יבוא לפניו, כמו עבד לפני רבו, יכבד את אבא שלו. מצווה לכבדו ונראה ממנו, כך כותב הרמב״ם. כך פסק מרן, בשולחן ערוך. לכן אלה שבעים בעלי תשובה. שניהם, שניהם בעלי תשובה. תחזרו בתשובה שלמה. תאמרו בני תורה, מצווה קלה כבחמורה. אבל הוריהם שאלו רעים, שאלו רשעים, לא שאלו את הולך מצוות. אפילו אחי, נלוג בהם כבוד בדרך ארץ. כמו שהיו צדיקים, כך נלוג בהם. קבל את אביך ואת אמך. רק אם יאמר לו, יעשו לי דבר של עבירה, לא ישמע לו. אבל אם לא יאמר לו לעשות דבר עבירה, יעשה לו כל הכבוד שבעולם. לאבא ואמא שלו, אפילו שהם לא דתיים. לא שמעו את רעם עצמאות, זה כבר כבוד. זה כבוד הבאים, זה מסעת שכנית. כמה שהוא תרח בך וגדל אותך, אתה חייב לכבד אותו. ויש עוד הרבה מצוות כאלה שהן שכניות. אבל יש מצוות שבעיות. מה זה שבעיות? אחת מהן פרה אדומה. למה אדומה? למה לא שחורה? למה יש בה שערה אחת שהיא שחורה, שתי שערות שחורות, פסולה. אה, בסדר. תמימה באדמים איתה, שתימה בכל. אדומה בכפר חשב, אמרנו, ג'ינג'ית. כך צריך להיות. אם לא תהיה ג'ינג'ית, לא. איך לא ידע מה זה? גזרת התורה. חוקה חקקתי, זה חוק. גזרה. בגברה כתוב ככה, בקדושין דף למד, שאלו את רבי אליעזר, עד היכן משרת כבוד הבאים? עד איפה? אפילו אם אדם מפסיד כסף, גם כן צריך כבוד אביהם, אבל הם צאו ראו מעשה גוי אחד. ושמוע יד אמה בנתינה. זה היה גוי. וזה היה גנרל בצבא. פעם אחת, הוא היה חובב בגליות. היה לו כל מיני אבני תוהר, אבני שוהר, אבני מלואים. פעם חכמי ישראל, נפלה האבן של החושן. תרשיש שוהה וישפה, ישפה זה לבנימין. זה נפלה ונאבדה. כשנאבד אבן אחד מהם, זה חושן פסול. ולא יכול הכהן לעבוד עבודה בבית המקדש. למה זה חסר בגדים. שלם במשהו כמו שהתורה אמרה. האבנים נחילה במלואותם. אז חכמי ישראל היו מחפשים מזה שיש לו את האבן הזאת, שהיא חסרה, יש פה. נודע להם שזה דבר בנתילה, הוא חווה בגריות, ויש לו הרבה אבני חן. הלכו אצלו. שואל אותו, יש לך אבן שקוראים אותה יש פה? כן, יש לי. יש צבע זה, צבע אדום, אדום. כן, הבינו שהוא כן, שהוא נכון. כמה אתה תמכור אותה? 10,000 זהובים. בסדר. איך תביא, תן לנו אותה. הלך, נכנס בפנים, רואה, היא מנחת בתוך המגירה. אבא שלו היה סקרן פתיחה, ישן,
מרגליו עד הזה. אם הוא יפתח את המגירה, יעורר את אבא שלו. חזק נעמה שבא. תסלחו לי, זה יכול להצליח לכם. חשבו לסחוב כסף. תשמע, כ-20 אלף. כ-30 אלף. לא, לא יכול. מסער, מסער. הגיעו לי 100 אלף. והוא אומר, אני מסער, לא יכול. אז הוא לחפש משהו אחר. וזה הזדמנות למצוא אנשים שמעוניינים לקנות ממך. יעזבו אותו והלכו. חכה שבא שלו, הלך לו, השיכר שלו. שש שעות, ארבע, חמש שעות. אז פתח את המגירה, הוציא את האבן, בדרך כלל חפש את חכמי ישראל. רבותיי, הנה האבן שאמרתי לכם. בואו לתת לו 100,000, חס ושלום. כמו שאמרתי לכם, 10,000. אני לא מוכר כבוד של אבא שלי בכסף. כל מה שנתתי לכם. בשביל שאבא שלי היה ישן, אני לא צריך להעיר אותו. אני לא צריך להעיר אותו. להעיר אותו באמצע השם שלו. עכשיו, תקבלו, תתנו לי רק 10,000 כמו שאמרתי. היה אדם כנה, אדם ישר. לקחו, תתנו לו 10,000, לקחו את האבן הזאת, שמו אותה באבן של הכהן גדול, הכל בסדר. מה שכר נתנו הקדוש ברוך הוא? לשנה הבאה נולד בעדרו פרה אדומה, ושקלו לו משקלה, שקלי זהב, משקל הפרה אדומה. קנו את זה ממנו. אנחנו נכון, פרה אדומה זה לא מצוי, זה שכיח. עד שימצאו ג'ינג'ית כזאת, שאין לה אפילו שיש שערות של צבע אחר, זה לא מצוי. כן. למה אתה נתן לקדוש ברוך הוא זכר כזה? אתה עשית הכבוד של אבא ואמא, שזה מצד שכלית. תראה עמי, עם ישראל, בשביל פרה אדומה שאוכלים שקלי זהב, משקלה שקלי זהב, כמה מהווים את המצוות. זו מצווה שאין בה טעם, אין לו שום דבר. חוקה, גזרה. אפילו אחי, הם קונים אותה. זה סניגוריה על עם ישראל. שבמקום כבוד אביהם שלו, יש להם פרה אדומה שלהם. שזה ראש המצוות השמעיות. מעכשיו, כמו שיש הכנות לפסח, כל יהודי ויהודי עושה הכנות לפסח. מנקה את הבית, מנקה את הכל, שלא יהיה חשש שלום, חשש חמץ, שלא יש דבר. הוא בודק ועושה, כמו שהוא מתכונן בכך, יש הכנה אחרת, הכנה רוחנית, הכנה של מצוות, והגתה לבנך, ביום ההוא נאמור. הוא צריך לספר לבנים שלו. איך היה במצרים? איך קדוש ברוך הוא עשינו שם במצרים? כל זה צריך לספר להם. לדעת איך לספר. לספר להם מעשיות, דברים שיקח להם את הלב שלהם. למשוך אותם מעמותות אהבה, שכולם יתקרבו לתורה. איך? מה תספר בעוזי בנך ובן בנך, ושאלו את עמד שלי במצרים, ובטל ששמתי בם. וידעתם כי אני השם, אתה מספר להם, כדי שידעו. שיש אלוקים בעולם, הוא משגיח הכל בריאותיו. יש השגחה פרטית לכל אדם ואדם. כמו שאמר, גדול העצה, רב העלילייה, אשר עיניך פיקוחות, הכל דרכם בני אדם. ושאת האיש כדרכה, כפרים על עליו. נפתועה בלבם אהבה לקודש ברוך הוא. נפתועה בלבם מהיראה מהקודש ברוך הוא. נפחד הקודש ברוך הוא, מחדר גאונו. שעשו שלא יעשו דבר שלא כאובן. לא רק שבפניו, התנהגות בסדר, זה לא חוכמה. אחריו, הוא לא נמצא, הם יש להם עד שמיים. לא עושים את העבירה הזאת, בפני שקדוש ברוך הוא רואה אותם, השתבח שמו. אפשר, מסתתר לי שמסתרים, ואני לא רואה לנו מה משם, אני לא בכזה, אין לא בכזה. רואה מה שיש בחדר חדרים. ידע מה בחשוכה, הוא נורא משרה. יודיע הכל. אין נסתר מנגד עיניך, הכל גלוי וצפוי לבניו. כך צריך להתחיל ללמד את הבנים שלו, של יראת שמיים, שיכנס בלבם, אהבה לתורה, שיכנס ליראת שמיים, שישמעו את המצוות,
שלא יבוא על העבירות, חצי שלו של התורה. נצריך להגדיק אותם. אנחנו רואים, עם כל מה שהיה, ישראל ראו במו עיניהם, ראו ניסים ונפלאות, ראו הכל. נגד כל עם יחסי נפלאות שלא נבראו, כל אנחנו גויים. כל כך ניסים ונפלאות הם במצרים. מה אנחנו רואים בפרשה הזאת שאנחנו קוראים אותה, אני קורא אותה ובוכה. אני כשאתה קורא בספר תורה, בוכה, לא יכול לתפק. שר אומר, מודה לך שיש סבידים, עשו להם עגל מסכה, וישתחו לו, ויזבחו לו. אף פי שרבותינו פתחו את הדבר, אמרו, שערב רב עשו את זה, לא ישראל. ולכן אמרו, אין אלוהיך ישראל, הם אומרים להם. ואמרו, אלוהינו, ערב רב אמרים להם, אין אלוהיך ישראל. אז ישראל עצמם לא עשו כלום. משכילים, היו צדיקים, אבל לא מחו בידם. לכן האנשים כאילו הם מסכימים איתם. לא אמרו להם לא, לא אמרו להם שום דבר. הם כאילו שתקו, שתיקחו הודעה. לכן כעס הקדוש ברוך הוא עליהם. חצדף, ארץ מני ואשמידם, מחיית שמה מתחת השמיים. עד שבא משה רבנו, מתחנן. למה השם יחרה אפיך באביך? אשר עשו אותם מארץ מצרים, בכוח גדול וחזקה. אז הנה, מה זה תירוץ? מה התירוץ? כתוב, כמו שעון אדם, כתבת בתורתך, אמרת לי, אנוכי השם אלוהיך, לא אליך הרואים אחרים בפניי. לא אמרת אני השם אלוהיכם, לא אמרת לא אליכם בניים אחרים. אמרת אלוהיך, לא אמרת לי. אני עשיתי דבר? מה עשיתי אני? אמרת כועס עליי, ואני מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אז למה אתה חושב עליהם? עליהם לא אמרתי להם. אז שאני ארד, אני אומר להם, זה סניגוריה. משה רבנו עשה את עצמו תמים, הוא אומר, לא, אני חושב שאני אלך, אבל חורי ישראל, אומר. אבל כך, דבר, משפחם של ישראל, סניגוריו של ישראל. רואה מהמנה, רואה נאמן על עם ישראל, כמו שרואה שומר עצמנו. אבל מה זה, שרוצית בארץ מצרים, וכוח גדול ביד חזקה. רבותינו תרצים בברכות דפנם מדוות, אומרים כמה דברים שאמר משה רבנו, רבונו של העולם, אתה מאשים את ישראל, אתה לקחת אותם לעיר למצרים, לא גדית אותם במקום אחר. במצרים עובדים את הצאן, עובדים את הבקר, עובדים את העגלים, עובדים את הכל. זה היה, ותרגלו לעבוד את העגלים, אז מה אתה רוצה מהם? יש רגילו, אדם שהוא רגיל, עליו יש לך נחוס, תחוס על עצמך, למה עשית? למה שלחת לנו מצרים? למה שלחת לנו מקום אחר? משל מה הדבר דומה? למלך, שלקחת בנו, בחור חמד, חכום המתקים וכולם החמדים, בחור כארזים. לקח אותו, נביש אותו מחלצות, ושם לו ריח טוב. וזה עליו ריח טוב. ולגיש אותו בחלצות, וקרבת היפה של האמריקאים, והושיב אותו, פתח לו חנות, מקום של זונות, לתפושת. וסתה הילד, האיש הזה מהדרך. אמר לו, בא המלך, כעס, סתה מהדרך, בא לקוס אותו. מה האוהב שלו? אומר לו, אדוני, אתה אשם. לא, עזבת הכל שלו, כי שבאו לעשות אותו בשוק של זונות. אז מי אשם שעשה את זה? אז אתה עשית את זה. כך קודם, כך אומר משה רבינו, משה עולם. עזב את הכל בחיות שבעולם, שם שם אותם בתוך מצרים קורא, תעברת מצרים קורא אסון. כמה אתה מאשים אותם? שמה אתה מאשים אותם? זה גמרא אומרת. מסופים על זה משל. מה שעושים אותם את מצרים, וכוח גדול ויהיה חזקה. עד רבה. זה כוח גדול ויהיה חזקה. וכך הם עושים לי, אני כל כך עשיתי להם נשים נפלאות, והם עושים לי ככה. אז מה התשובה הזאת? אל תהיה איש משל. אישה אחת, אישה חכמה, משכילה, יפת תואר, יפת מראה. הייתה יתומה משכילה. בשביל למצוא פרנסה, שאתה תוכל לאכול, פתחה מסעדה. הייתה ידועת לבשל תבשילים על הכיפק. הייתה מבשל תבשילים. פתחה מסעדה, כל מי שבא שם, עלי התחנה המרכזית. כמה אנשים נכנסים, כמו שאומרים, עולים ויורדים בו, נכנסים למצוע לזה, זה, זה. נכנסים, בדיוק רעבים, נכנסים את המסעדה שלה. מגישה לפני אוכל, איזה מאכלים, איזה מאכלים ערבים, איזה...
נוכלים, מלקקים את האצבעו שלהם. אחר כך, משמינו לה, כדי שתריך. זה היה הפנסה שלה. יש אחד, שהיה, וזה היה עלינו אלמן. לא היה לו אישה. בא שתכן אחד, אמר לו, אמר אתה תשאר כך. יש לך אישה אחת, שאני ראיתי אותה, אישה חכמה מאוד. אתה יכול לתחתן איתה, תוכל להקים בית נעימה בישראל. אתה רוצה לראות אותה? תעשה עצמך, אתה רוצה לעלות איזה אוטובוס, ותיכנס לתוך התחנה המרכזית. אתה יכול לתת לך משהו. לבקש אבל אני יכול משהו. תראה איזה מחנה. איזה מחנה, מה לכיפק, איזה טעים, איך היא תשלט אותך בכבוד, ותראה איזה צנועה. שאתה חיל, ממש. טוב, אני אלך לראות אותה. הוא הלך שמה. נכנס לך מסעדה, נכנס, אמר לו, אדוני, יש לך שמה כיור, שתעשה נתרת הידיים. נשמה כיור. הוא הלך, עשה נתרת הידיים, ישב לאכול. שמה לפניו. איזה מאכלים, איזה מאכלים, על הכיף כיפה. אוכל, ונהנה, שמח. כזה היה בשירים שלה. מתגנת, מבשלת. הוא ראה את הכל, על ידו. אחר שגמר לאכול, איך הליכותיה, איך נגיד עם האנשים, אין לא צחוק ולא שום דבר, הכל במוסר, בצניעות, תפלע עליה. רק יצא משם, נפשו דווקא בה, קרא את השטחן, רק תביא לי אותה, תגיד לה, אתה כבר את הדבר הזה. נו, הלך, אמר, לא, עכשיו אני לא יכולה, קעתה לו. עוד שנה אני יכולה, כי יש לי הרבה חובות שאני חייבת, וגם שאנשים חייבים לי. זה מסחר, כמו מסחר. זה אי אפשר ביום אחד, יומיים. עד שאני אקבל כל החובות שלי, עד שאני אתן את החובות. חזר ושיב לו. זה היה עשיר, היה לו כסף. אמר לו, תגיד, תעשה חשבון. מתי זה, כמה החובות שיש לה, אני אשלם אותם. רק שאתה תעכב אותי. חזר אצלה, כך וכך אומר. אמר, טוב, תן לי זמן שאני אכתוב כמה חובות שיש לי. שאני אזכור כל החובות שיש לי. טוב. ויחל עוד שבעת ימים אחרים. שלחת אותו, תראה, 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 כמה גמרה או לא? את החשבון. גמרה את החשבון, אמר, כן, אני גמרתי את החשבון. כן. אבל עדיין לא עשיתי את החשבון, כמה אנשים חייבים לי. טוב. עוד שבעת ימים, זה עוד שבעת ימים. רק ככה שבועיים, וזה בוער לו. וכל זה, מה רק זה נעסק את זה, כמו שאתה כבר כבר. כן, וכל יום שולח אותו, כל יום שולח אותו. שלח אותו, אותו בסוף, בסדר. אחר כך, אחרי שגמרנו, שילם לנו את הכל, הנה עוד טענות. אמרה לו, תן לי חודש ימים, צריך להכין, לתפור לעצמי חליפה בשביל חתונה. מה, אני אלך עם הבגד הזה שלבשתי אותו במסעדה, אני אלך לחתונה? צריך לתפור את הבגדים. אמר לו, תגיד לה, אני לא רוצה שתתפור. תקח אותה לכלבו שלום. שם יש כל מיני סמלות משובחות. תחשי טובות, אני אתן לה. אני אקנה לה. רק שתגמור מהר. מה לעשה לי? חודש ימים, אני אחכה לה שתתפור. לקח אותו לכלבו שלום. ולא מישהו אותה. אז היא... אמר לה, תוציא את הבגדים שיש אחרי הפרגודי שעמדה כדי למדוד את הסמלות שעשו לה. הוציאה את הסמלה הישנה שלה, שהייתה כולה תראה עגבית עיניי. אמרו לך מסעדה. ולבשעה, הסמלה יפה, כל בסדר. נו, זה טוב. וכן, הייתה עוד סמלה לשבת. צריך עוד סמלה להם טוב. הכל מוכן. שלם עליהם, יאללה, בואי. היא לקחה את כל הסמלה הישנה, לקחה אותו, הוא לקח. לקח את כל הסמלה הישנה, שם אותה בתוך מזבלה שלו, אמר, אתה סבל בסמלה הזאת. אמר, מה עסקך? תכניס לי לך סמלה חדשה, מה אכפת לך? לקחתי סמלה הישנה, טוב. הלכה. ואחור בא, אמר, תאכל ארוחת צהריים, אני אעשה במסעדה מעט לביבות, תוכל לסבל, אחר כך נלך לרבנות, לשם לנשואין. אמר לה, טוב, יאללה, תשבי. הוא יושב,
הוא בוער לו. פוחד. אולי הפקיד כבר ילך מהרבנות. וזאת מתעכבת עד שתבשל את הנביבות. הנביבות לוקח זמן עד שבטלת. חרה לא מאוד. באמצע קו, לא רוצה לאכול. קו, חבל את הפרימוס. חלס. יאללה, בואי. טוב. היא לקחה את הנביבות האלה, לא מושלות. כולם מסיק. עגות מסוד זה שלא חמס. לקחה סמתה וסמתה. בתוך תיק אחד, חביה עוד. בשביל מה אתה קח את זה? מס ככה, לקח לי את זה. טוב, בואי לרבנות, יאללה. אחוז לרבנות, אומר לו, אדוני, החוק יש לנו, מיום שרושמים נישואים עד היום החופה, צריך לעבור 30 יום. ככה חוק. וואי, למה ככה חוק הזה? יש חיים ממלכים, גמרנו. למה זה ככה 30 יום? אומר לו, אדוני, אם אתה רוצה שאני אעשה לך הנחה, תוכל בשלושה ימים, תלך אצל רב הראשי. תתבין את העובדה שאתה רב לירושלים, שאתה לא תגע בזה, ואני אעשה לך את השבוע ימים. הוא הולך אצל רב ראשי, התפוצץ. איפה גר הרב ראשי? הלך לביתו, מתחילים לפניו, תתן לי מכתב, תתן לו מכתב, שלח אותו אצלנו בפקיד. הפקיד, לא, השבוע ימים, גמרנו. יאללה, עשה את זה, אחרי שבעת ימים, עשו את החופה. איזה שמחה, איזה שמחה שיש לו, ברוך השם. זכה, יש לו קנה טובה, צודקת, חכמה, נבונה. הוא ידעתי בשיר טוב גם כן. כן, כן, כן. לקח אותה. אחרי שבוע ימים, פרצה ביניהם קטטה, בינו ובין אשתו. אחרי איזה דבר, משהו, התחילו להתקוטט. בתוך הקטטות שלו, הוא כועס עליה, צועק עליה. וגם כמי שיבה לו. לא, יש לו בני אליה בצלחת. יש לה גם כאבו די, גם כאבו. כן, גם זה מגיב לאדם כבי מעשר. הוא הלך תקפס לחדר, הוציא את המזוודה עם הסמטותים שהעלה, עם הבלבול שלה. תראי מה היית, היית סמטותה. תלבד שהיא תותח מחל עצות, נעשית, לפנדיה, נעשית מלכה נעשית. עשיתי אותה. עודת מעזק נגדי, היא רצה לחדר השני. הוציאה את התיק שלה עם הנביבות. מי ידעו אחרי מי? אני רצתי אחריך? לא אתה רצה אחריך? נביבות היה לך זמן לאכול אותה. כן? אתה חמת לי את הפרימוס. כן? מי ידעו אחרי מי? אתה רצה אחריי. אבל מה יש לך לקוס עליי? טוב, נעשה סלחה, גמרנו. עשה שלום. זה היה משל. אני משל. עשה משל רבינו. אומר לו, קדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. למה אתה כועס לעמך? למה יחלף לך בעמך? מי רצה אחריך? הם רצו אחריך? לא אתה רצה אחריהם? מה עשית? מסכן הפרעה, מסכן את זה. זאת אומרת, אנחנו כבר 400 שנה, אז תצא לו מכות על ראשו, ילד תח, תח, תח. ותחרות לשנה, אני מוכן לך לשלחן. מה שעשית? כוח כזו, ואין חזקה. אז אתה רצה אחריהם, הוא שם לך. מה אתה רוצה? למה אתה כועס אחריהם? זה היה סניגור, רבי שלום, משה רבינו. אין כמו משה רבינו, מסכת דרשו בעל של עם ישראל. ומה היית חמעין אליו בסדרך שכתבת? כמו שאנחנו אהב אותו. שם אותו ונחנה גואל ראשון, ויהיה גואל אחרון. ולכן נבוא, משיע צדקנו כשיבוא, ילך עמו משה רבינו. כן, הוא ילך עמו. ויגל את עם ישראל, וזכה ישוב ובנים לגאולם. זכה לגאולה שלמה, הרבי אמן ואמן.